אני בסרמיונה, סיפרו לי שכל הגלידות כאן הם של אותו הבן אדם. רציתי להראות לכם משהו שבמיוחד בגלידות כאן. יש כאן הרבה גלידות שיש בהם פצפוצים ושוקולד מסביב. אז איזה טעם לקחת? אני לקחתי טעם שוקולד כזה. כן. והוא היה מאוד טעים. הנה כמה תמונות מהחוף שהיינו פה. טוב, אנחנו כאן מחוץ לגלידריה. אם אתם שואלים, זה לא היה הגלידריה הזאת. יש כאן חוף ים. טוב, בואו נתחיל להתקרב אליו. אני הולך אחורה בכוונה שאתם... תיזהר לא להיתקע באנשים. כן, יש כאן הרבה אנשים. אתם ידעתם שראיתי ברחוב הזה, שזה גם כביש וגם רחוב בו זמנית? יש אנשים שהולכים ויש מכוניות שנוסעות ואפילו יש כאן רמזורים בגשרים. לא בגשרים, זה שעוברים במנהרות. בואו נתקרב. אז כנראה שניפגש מתי שנהיה שם. טוב, אני חזרתי. אתם רואים שאנחנו ליד חוף הים, יש כאן מסעדה. קצת ריח של דגים, נראה של דגים. זה מה שיש לי לספר לכם להיום. אולי אני אעשה עוד בעוד מקום. ובינתיים, עד אז, שומעים אותי? 10 מנויים עושה עוד סרטון. ביי.